אהלן, אני עמית, מנהלת מכורי נינג'ה ובעלת הדף עם המכינה. אנחנו היום עם הסמארטליד החדש, הסמארטליד הגדול, עם 7.5 ליטר, עם עוד תוכניות מעולות. אז בואו נראה מה יש לנו פה. אז קודם כל המכשיר הוא טיפה יותר גבוה. יש לנו פה סלסלות כפולות, זאת אומרת יש לנו בשני גבעים, ויש לנו את הסלסלה של האירפל שהיא יותר גבוהה. בואו נראה מה יש לנו פה בתוך המכשיר החדש, מה יש לנו, הדברים החדשים שלנו. אוקיי, אז בואו נראה עכשיו איך המכשיר עובד. אז קודם אנחנו מדליקים אותו. עכשיו אני מזכירה לכם שבסמארטליד יש לנו את הסליידר, שהוא בעצם העברה של התוכניות השונות, שאנחנו יכולים להעביר אותו מצד לצד, והוא משנה לנו את התוכניות. תוכניות מחולקות לכמה קטגוריות. אז הראשון זה טיגון באוויר ובישול, שבתוכם יש לנו את הבישול צריבה, עידוי, יש לנו סוביד, שזה בישול בוואקום שהוא חדש במכשיר, יש לנו בישול איטי, יוגורט, טיגון, גריל, אפייה, ייבוש מזון, ויש לנו גם חדש את ההתפחה פה. עכשיו, אם אני מזיזה אותו לאמצע, אנחנו עוברים לבישול בשילוב עדים, שאם אני אראה לכם איך אני מזיזה את האפשרויות, אז יש לנו ככה, יש לנו תערוכה שלמה שזו תוכנית חדשה, יש לנו טיגון פלוס עידוי, יש לנו צליה פלוס עידוי, שזה חדש, יש לנו אפייה פלוס עידוי, ולחם שהוא חדש. תוכניות חדשות, ואם אנחנו מעבירים לאחרון שזה אסיר לחץ, יש לנו את התוכנית של אסיר לחץ, אבל מה שחדש, יש לנו את האפשרות לבחור בשחרור של הלחץ. אז יש לנו שחרור טבעי, יש לנו שחרור מהיר, ויש לנו שחרור מושעה. אתם רואים, יש לנו אפילו פה סמל חדש שאנחנו רואים. עכשיו אני רוצה להראות לכם את הצד. אז כמו שאנחנו מכירים, זה בעצם השחרור שאיתו אנחנו משחררים את הלחץ. יש לנו פה בצד את הכלי של האיסוף נוזלים, שהוא מאוד מאוד חשוב, צריך לנקות אותו אחרי כל שימוש. אנחנו, יש פה לחצן שאנחנו לוחצים ואז הוא יוצא החוצה וגם הוא נכנס פנימה. עכשיו יש לנו מדחום שאנחנו יכולים לראות אותו פה, אנחנו מוציאים אותו, אתם רואים יש אותו פה, מוציאים פה ויש לנו את המדחום, אוקיי? הוא נכנס אותו דבר איך שרוצנו, מסובבים. ונכנס פנימה. ככה הוא לא הולך לאיבוד. עכשיו, יש לנו את המדחום, איך אנחנו משתמשים פה? אז אם אתם שמים לב פה, יש לנו צ'ופצ'יק שחור שאותו אנחנו מוציאים החוצה. אוקיי? הוא מאוד זהה לצ'ופצ'יק של המדחום. אנחנו לוקחים, פשוט דוחפים אותו פנימה. אוקיי? עכשיו חשוב לשים לב שהוא נכנס, יש לו מגרעת, אני אראה לכם אותה, יש מגרעת שהיא צריכה להיכנס פנימה. רק שאתם תשמעו, יש כזה קליק קטן כזה ששומעים, זה אומר שהוא מחובר. את זה אתם תוכלו להכניס לתוך הנתח בשר, הנתח עוף, נתח דן, והוא זה שהוא ימדוד לנו את החום. אז כמו שאני אומרת, שוב פעם, אני אראה לכם, אנחנו מכניסים את זה פה, וזהו.